ואנחנו ממשיכים עם הקמפיין הראשון שמולידה העונה הנוכחית של האח הגדול. זה היה כמובן רק עניין של זמן, ובמקרה הזה מעט מאוד זמן. כן, כן, בטי כפרה המודחת בקושי הספיקה להקל את הפרידה שנכפתה עליה מבעלה דודו כפרה עליו, וכבר מגיע פיצוי קטן וטעים. הנה הפרטים. תלך כפרה עליי. בזמן שדודו כפרה עדיין מתייפח בבית האח הגדול, גברת כפרה כבר מתחילה ליהנות מהחיים שאחרי הריאליטי. תגידי, גם ביום יום הוא בוכה כל כך הרבה? לא, שזה מדובר בי, יש לו איזה רגש מסוים. תן לי לשמוע אותה בטלפון. איך את תומכת בדודו מהבית? הקמת חמה לסמסים כשתצטרכי? כי כמובן אני אתחיל לעשות כבר את ה... את יודעת. מה תכננת? שתורים שלא מגלים. אין ספק שכפרה שוברת סי בתעשיית כוכבי האינסטנט, היא שעתה בקושי שבוע בבית, נמצאת בקושי שבוע מחוצה לו, וכבר יש לה קמפיין לסדרת הריאליטי המצוירת של קליק, וגם סוכן מפורסם בשם יריב נתי. אבל זה משלי שתי משפטים, זה הכל. כן, שאלה, דעתי. לא, הנה את זה. הרחיבו לך את התפקיד לשלושה משפטים. חשבת שתקבלי קמפיין כזה מהר? לא, האמת שזה לא עלה לי בכלל במחשבה. למה נראה לך שדווקא את קיבלת? אני חושבת שהקהל ראה אותי בתור דמות מעניינת, טהרה שלי ושל פנוני שלי. איך את בממתקים, אוהבת? אכלתי 3 שקיות כבר. כבר? אני ופנוני הקטן. עכשיו נראה לי מה שהתחלתי כזה את ההיריון בבחילות, אז אני הרבה אוכלת שוקולד, והרבה שוקולד. דווקא עכשיו, כשכפרה זקוקה לבעלה יותר מתמיד, הוא משקיע בעיקר בזוגיות שלו עם קוטי. קוטי זה התחליף שלי כרגע, משל לי במיטה דרך. גם אחרי שהם יצאו מהבית, הוא יבוא לישון אצלכם על השפה? למה לא, מוזמן, בכיף. אני מאמינה שהוא גם יגיע עם יאנה, זה בטוח. זה שאנחנו אוהבים על רדה. מה, אתה ילד? אני חייבת לדעת. את מצליחה להבין מה שהם אומרים כל הזמן? כן, אני מבינה את השפה הזאת של הקוטי ודודו. מבינה הכל. איך? כן, אני חצי מהמילים, אני לא מצליחה להבין. צריך לדעת לקרוא את השפתיים שלה. תקשיב טוב, מילה שאני מולימה. וואלה, מה פספסתי בזמן שהייתי באח הגדול? אני עדיין לא משוכנעת איך אומרים, לגרוף או לגרוב. נראה לי אף שלום קור, בסוף הרציתי שיחה מאוד רצינית. מחר צפויה הדחה שנייה בבית האח הגדול, וכנראה שעוד פליט ריאליטי ינסה להשתלב בשוק העבודה. מי היית רוצה שיודח? אני חושבת שכל האנשי הבית, מה שטוב בשבילם שזה עוזי והעובר ילכו. גם השאיפות של בטי כפרה לא נעצרות בקמפיין הנוכחי. אם לא בקריירת משחק, אז לפחות כיועצת לענייני זוגיות. כל הבחורות הנשואות, איך תורמים לבעל להתייחס אלייך ככה יפה, לסגוד לך? אנחנו רוצות לדעת. קצת פלפל בלשון. לדרוש. לדרוש ולתת. להחזיק אותו קצר. גם, גם. תראי, גבר תמיד, גבר זה כמו תינוק. איפה שתראי לו שבילי, שם הוא ילך. רשמתי לפניי.